משה רבנו ידע שהלבנה מרמזת על נשמות ישראל, על המצב של השכינה ועל נשמות ישראל. וכמו שהלבנה יש לה מחזוריות, כך זה גם אצל האדם. לכל אדם יש מחזוריות. יש זמנים שאדם מרגיש, הוא מקבל הערה, או יש לו מוחין, יש לו חיות, יש לו שמחה, יש לו כוחות, הוא כולו, כל כולו עכשיו, ברוך השם, חי, יש לו כוחות. ופתאום, זה אמצע החודש. ופתאום, האדם לא מבין למה. פתאום אחרי כמה ימים הוא מוצא את עצמו בכלל בלי כוחות, אין לו חשק לעשות שום דבר, או פתאום הוא מוצא את עצמו כזה בלי שום רצון, אין לו מוחין, אין לו כלום. אז הלבנה מרמזת על המצבים שלנו. כל זה, כי כל הטבע, צריך לדעת כלל, כל הטבע, כל המושגים, כל המילים, כל המציאות, הכל מרמז על נשמות ישראל. מי שיודע יכול מכל דבר ללמוד על נשמות ישראל, אבל זה השגה גדולה. אבל על כל פנים, בכלליות, המצב של הירח מרמז שתמיד עובר עלינו מחזוריות כזאת. עולים ויורדים, אנחנו בעצמנו עולים ויורדים, אבל צריך לדעת שזה גם ככה הנהגת העולם. זה לא דווקא שעשינו משהו. כמו שהלבנה בטבע גדלה ומהירה, ואחר כך הולכת בקטנה, ככה זה קורה גם אצלנו. אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, מתי שהקטעה לבנה תהיה בשיא הקטנות שלה, ואחרי שיא הקטנות שלה, מה יקרה לה? נעלמת לגמרי. מיד היא נולדת, מה אתה רואה? פס דק דק של לבנה, ולאט לאט עולה וגדל. אז תדע לך, כל הקדושה של האדם נקבעת בזמן הזה. כזה ראה וקדש, אז מקדשים את כל החודש. אמר משה רבנו לקדוש ברוך הוא, אני לא מבין. אם היית אומר לי לקדש את החודש, באמצע החודש של לבנה גדולה, שאדם מאיר לו, הכל הולך טוב, אני מבין. אבל דווקא אתה אומר לי לקדש את החודש בשיא הקטנות, דווקא שאדם בשיא הקטנות צריך לקדש את החודש? אומר רבי נתן, זה מה שמשה רבנו לא הבין. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה מבין, לא מבין, כזה ראה וקדש. גזירת הכתוב. אז זה הדבר הזה. ובאמת יש פה נקודה מאוד עמוקה, שאדם מקבל את כל ההתחדשות שלו, כי חודש זה מלשון חדש. וראש חודש ניסן, זה ראש חודשים לכם לכל חודשי השנה, והמנה זה ההתחדשות של כל השנה. כל השנה מתחילה מחודש ניסן. אז הפלא הגדול, זה מה שהמשה רבנו היה קשה לו, רבי נתן אומר, הקושי והפלא הגדול של משה רבנו היה, שדווקא שאדם נמצא בשיא הירידה, בשיא ההסתרה, בשיא החושך, עכשיו תדע, מה אתה צריך לעשות? רק דבר אחד, יש לך איסור אחד, אל תתאבד. אל תתאבד, תראה עוד מעט הכל מתחיל מההתחלה. כאילו אתה נולד מחדש. כאילו עכשיו עוד מעט תקבל חיים חדשים, וכל מה שחסר לך אתה עכשיו מרגיש, אתה בשיא ההסתרה, אל תדאג. עוד רגע אחד, חכה רגע, פתאום הולדה חדשה. מה זה הולדה? מולד הלבנה. מה זה הולדה חדשה? תדע לך, שאם הגעת למצב שאתה מרגיש, זהו, נסגר הכל, נסתם הכל, אני בחושך הכי גדול, תדע לך עכשיו אתה הולך להיוולד מחדש. מה הכוונה להיוולד מחדש? אתה הולך לקבל השפעות חדשות לגמרי. הולך להיברות בשבילך עולם חדש לגמרי. אבל לא יודעים את זה. וזה משה רבנו אמר, ככה זה הדרך? אמר לו הקדוש ברוך הוא, ככה זה הדרך. שהאדם נעלם, כביכול, האדם כבר מרגיש בסיסי, ההיעלמות שלו, זהו. באה התורה ומגלה לנו, עוד מעט, רק תמתין את השלוש, ארבע דקות האלה שהלבנה נעלמה, שאין לך שום חיות, אתה נעלמת. אתה מרגיש, זהו, אני מת. חכה את זה, אל תתאבד, חכה כמה דקות, פתאום שפע חדש, חיים חדשים, חיות חדשה, הכל מתחיל מההתחלה. זה הפלא הגדול, זה הפלא הגדול, וזה כלל גדול, על זה בעזרת השם אנחנו נדבר על זה, אבל צריך לדעת שיש בזה יסודות מאוד גדולים. הדבר הראשון שלומדים מפה, זה עד כמה שאין שום יוש בעולם כלל, כי כל הייאוש נובע מארבע דקות האלה שהלבנה נעלמה. משם זה נובע, שאדם אומר, לא, אני במצב שלי, אין לי תקווה. אתה לא רואה שאין לי תקווה? מה זה, תהיה אדם הגיוני. כולם מסכימים איתו. הוא הולך לרופא, הולך לפסיכולוג, הולך לחבר שלו, מספר להם מה עובר עליו, אומר לו, באמת אין לך תקווה. אם היה מותר על פי התורה להתאבד, היינו לך תתאבד. טוב, מה אני אעשה? בוא, תיקח אולי, יש כדורים כאלה שיעשו אותך בתוך בועה 24 שעות, אולי... אם זה אתה לא רוצה זה, ניתן לך אולי איזה חומר כזה, שאם כל היום תהיה בעשנים, לא משנה, בוא תעביר איכשהו את הזמן, רק אל תתאבד. אז ורבנו אומר לנו, רבנו מגלה לנו, זה השקר של כל העולם, זה השקר של היצרה.
האחיזה של קליפת המן המלך, של הסמך מהם, זה בארבע דקות האלה שנעלם. בארבע דקות האלה יש תורה שלמה. המן, המלך מוריד תורה שלמה. מהי התורה השלמה? כל הפסיכולוגיה, הרפואה, כל השיטות היום, זה הכל בנוי על הארבע דקות האלה. מה עושים? איזה סמים, איזה כדורים, מה אנחנו יכולים לתת לך בשביל שאתה לא תהיה בן אדם. תכנס לתוך בועה, כי אין לך תקווה. הבן אדם בא במצב כזה לפסיכולוג, הפסיכולוג אומר בלב, מה, יש לך תקווה? אין לך תקווה. אבל זה כל הרופאים, כל החכמים עד רבנו. מה רבנו מגלה לנו? רבנו, שנבוא לספר כזה דבר לרבנו, רבנו יחייך ויגיד לנו, אתה עכשיו בארבע דקות לפני הולדה מחדש, תחכה בסבלנות, חכה קצת, תמתין, אל תעשה, אל תקפוץ מהגג, אל תהרוג אנשים, אל תתאבד, אל תיקח סמים הכי קשים, תיקח סמים קלים לפחות לעבור את הארבע דקות האלה, לא הכי קשים, אמרנו את זה בבדיחות, אז זה לא יותר. זה, רק תעבור את זה, תעבור את זה בשלום, ופתאום שמתחברים עם הצדיק, פתאום רואים בחינה אחרת לגמרי. פתאום אדם נולד, הוא נולד לעולם חדש. יהודי, זה כלל גדול מאוד, יהודי לעולם נולד מחדש. זה כל המציאות שלנו, זה כל הזמן להיוולד מחדש. לכן רבנו צעק בקול גדול, אין ייאוש בעולם כלל. כי מהדקות האלה שהלבנה נעלמת, שנעלם בתוכנו כל החיות, משם כל הדיבורים של הייאוש, של העצבות, של המרירות, הם נמשכים מארבע דקות האלה. זה תורות שלמות של פסיכולוגיה, פסיכיאטריה, תרופות, סמים, הכל ירד לעולם בגלל הארבע דקות האלה, שכל פעם חוזרות מבחינה. אבל בא רבנו, נכנס לתוך הארבע דקות האלה, כלומר בירר את החלל הפנוי הזה, והוא מגלה לנו, הוא בא וגילה לנו דבר כזה עצום ונורא. הוא אומר, אתה יודע למה יש לך את הארבע דקות האלה? אתה הולך להיוולד מחדש לגמרי. אתה הולך לקבל בכלל נשמה חדשה, חיים חדשים, חיות חדשה. מה חסר לך? תקבל בשפע אינסופי כל מה שחסר לך. אז כל זה, זה הסוד של החודש הזה, חודש חודשים לכם, חודשי השנה, זה כל העניין של ההתחדשות. אנחנו צריכים לאחוז במידה הזאת, להתחבר עם הנקודה הזאת, לדעת שגם אם אני מרגיש עכשיו הכי גרוע בעולם, זה כמה דקות, עוד מעט זה עובר, עוד יום, עוד יומיים, זה הכל מתהפך לטובה. כדי לזכות לקבל את הבחינה הזאת, את הדעת הזאת, את ההערה הזאת, העצה הראשונה זה קודם כל צריך להיות בהתקשרות, בהתחברות עם הצדיק שגילה את זה. התורה אומרת לנו, החודש הזה, זה ראש חודש ניסן, ראש חודשים הוא לכם לחודשי השנה, הוא שורש כל ההתחדשויות. יש מכתב בעלים לתרופה, בנתן אומר שכל עניין של רבנו זה העניין הזה של ההתחדשות. במכתב שינעיני, הסימן שעה, שם אומר רבי נתן, וכל העניין של רבנו, שזכה להשיג השגות אין סוף, הכל היה בשביל ההתחדשות, לגלות לנשמות שנפלו מאלפים שנה, לגלות להם את הנקודה של ההתחדשות. היום בלי רבנו, בחור בן 15, הוא יצא לי כמה פעמים לדבר עם בחורים בן 15, הם באו אליי ממש עם הבעת פנים, דיבור, כמו שרק המקל היה חסר להם. היום אומרים לי, שמע, אני מרגיש בן 80, לאיך אתה בן 15, איך אתה מרגיש בן 80? שמע, בגיל 11 ישנתי גרס, בגיל 13 כבר הייתי בכל המועדונים, בגיל 14 כבר עברתי את כל הסמים הקשים, הגעתי לגיל 15, מה יש לי עוד לעשות בעולם הזה? עברתי כבר את הכל, אז אני בן 80. עד הבא, אמרתי למישהו בבדיחותה, זכית עם בגבורות 80 שנה, זאת אומרת, אתה הגעת עד גיל 80, גיל 15 כבר, הגיע לגיל 80. אדם אומר, זהו, מה יש לי עוד לעשות בעולם הזה? כמה אומרים את זה היום? כל כך הרבה בחורים צעירים, אומרים, הכל מצינו, הכל, אם בלי רבנו, אז אתה באמת בן 80. בלי רבנו אתה באמת בן 80. התקרבת לרבנו לפני כמה שנים. הרב אמר בשיחה, שכל שנה שאדם מתקרב לרבנו, הוא נהיה צעיר בשנה. אז עוד מעט יתחילו פה לספור מינוס. בתעודת זהות יהיה מינוס. יתחילו לספור. כי רבנו מחזיר אותנו כל פעם לימי הנעורים. זה הבחינה שחדש עמנו כקדם. יש בזה סוד גדול מאוד, שנמשך חיות חדשה לגמרי. שזוכים להתקשר עם הצדיק, אז הוא כל הזמן מחדש את כל החיות שלנו. את כל עוזר לנו לראות שהחלל הזה של ארבע דקות זה בעצם אור גדול מאוד של חיות חדשה לגמרי. אבל אי אפשר לקבל את זה בלי ההתחברות וההתקשרות עם הצדיק. ובאמת דבר נפלא מאוד שרבנו שגילה את כל התורות האלה, נשמתו באה לעולם בראש חודש ניסן.
לרמז את כל העניין הזה, שזה כל העניין שלו, לחדש את כל, את כל הבריאה. אז ההלכה למעשה, העצה הראשונה, וכמו שאמרנו, ההתקשרות עם הצדיק, והדבר השני, שזה ממש הלכה למעשה עכשיו, זה מפורים עד ראש, עד אמצע חודש אייר, חודשיים, זה התקופה הטובה, הגדולה, החשובה ביותר של התבודדות. צריך להשתדל בימים האלה לצאת מי שיכול, לשדות, לים, איפה שאדם יכול להתבודד. מדוע? כי עכשיו כל הבריאה מתחדשת. אז מה שאמרנו זה מה שעובר על כל אחד. אבל במשך השנה, כל ההתחדשות זה חודש ניסן. מההתבודדויות של חודש ניסן, אדם יכול להפוך את כל החיים שלו. ומדוע? כי עכשיו, לכן מברכים מברכת האילנות בחודש ניסן, שהכוונה זה אילנות חדשים, זה נשמות חדשות, מתקנים, מעלים, נשמות, ניצוצות, אין סוף, וזה מה שקורה עכשיו בחודש, בחודש ניסן בעיקר, בפרט בפסח, ממש אור חדש של חיים חדשים, הכל הכל יורד לעולם. צריך כל אחד לבוא, ללכת לשדה כל יום, אם אפשר, להשתדל לקחת את התעודת זהות, לבוא להתבודדות, לפתוח את התעודת זהות, לקרוא מה כתוב בתעודת זהות. נולדתי במקום זה וזה, בתאריך זה וזה, ולהתחיל לצחוק. לא, אני עכשיו נולד מחדש. עכשיו כל ההולדה שלי מחדש. מי שעושה כל יום התבודדות בחודש ניסן, צריך להחליף את התעודת זהות שלו. להגיד עלי, אדם חדש, קיבלתי נשמה חדשה. תכתבו במשרד הפנים, תכתבו עניינים חדשים לגמרי מה שכתוב פה. וזה, זה אני רוצה להגיד מניסיון אישי וגם של אחרים, החודש הזה, ההתבודדות של התקופה הזאת, התקשרות עם הצדיק, ההתבודדות, מולידה באדם בחינות חדשות לגמרי. האדם ממש יכול לקבל נשמה חדשה לגמרי. יכול להיות עוד חודש, פתאום הוא ילך למשרד הפנים, ויחליף את כל התעודת זהות, שם אחר, נשמה חדשה, יבקש שיחליפו את המספר של התעודת זהות, את התאריך לידה, יגיד, שאלו אותו, מתי נולדת? הוא יגיד, זה טעות, לא נולדתי פה. טוב, מתי נולדת? א' בניסן תשע"ו נולדתי. יגידו, אתה משוגע? כן, אני משוגע. לפי שיטתכם אני משוגע. אבל אני יודע שאתם משוגעים, לא אני משוגע. אבל צריך ללמד עליהם זכות, אחרי הכל זה משרד הפנים, זה משרד הפנימיות, הם עוסקים בפנימיות כאלה דברים. יש להם כלים לקבל את כל הדיבורים וההשגות האלה של רבנו. ולדעת השם, הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו, שכל עם ישראל, שנזכה לקבל נשמה חדשה בחודש ניסן, פנות חדשות. ממש שנייה אחת, שנייה אחת. הרב, לא שנייה אחת. זה כמה מילים, אנחנו רוצים לדבר על העניין, לגבי כמה מילים על העניין של ההפצה. והיום אני מניח שכל אחד רואה את זה על עצמו, על החברים. אנחנו רוצים להגיד, זה ממש הדבר הזה הולך וקורה יותר ויותר ומתגלה, שלמעשה אין בדור שלנו, ממש אין פתרונות, אין דרכים. הולכים לפסיכולוגים, הפסיכולוגים בעצמם לא יודעים בכלל מה לדבר. הם שותקים, כי הם צריכים לקבל את הכסף, אז הם שותקים. אבל מה הם יודעים? הפוך. ובתוך החושך הגדול שממש מכסה את הארץ, אין דרכים, אין עצות, אין כלום, דווקא בתוך החושך הזה, רואים איך שרבנו מאיר כזה אור מופלא, אנשים שהיו ממש כלאחר הייאוש, מכמה שיחות, כמה עצות, קצת התקרבות והתחברות עם רבנו, שיחות חברים, פתאום התהפכו כל החיים שלהם. כל החיים של כולנו מתהפכים בזכות זה. אנחנו, שהקדוש ברוך הוא זיכה אותנו קצת להתקרב, צריכים לעשות, להמשיך את הטובה הזאת. את הטובה, ואפשר לזה ממש בקלות. תראו לכם, המאמץ הזה שעושים, לקחת דיסקים, להפצה, מי שקשה לו להפיץ, הכי טוב זה לקחת ולהפיץ, אבל מי שקשה לו שיקנה ויגיד למי שנמצא בחוץ שיפיץ, או שייתן לחברים להפיץ, אבל צריך לדעת, אתם לא יכולים לדעת לאן זה מגיע. זה יש אנשים, זה מגיע בכל מיני מקומות, בכל מיני בחינות, וזה ממש ישועה של הנשמות. אני אספר לכם ממש רק סיפור אחד, 30 שניות, הגיע ליהודי לפני כמה חודשים, עיר באחד מהערים בדרום הארץ, אמר לי, 10 שנים, ככה אמר לי, 10 שנים אני מטופל אצל פסיכולוגים ואצל כדורים, בכדורים. 10 שנים, לא ראיתי שום דרך, לא שומר תורה מצוות, לא יודע כלום, יהודי תמים, טוב, בגיל 15, היה 25. פגש אותו מישהו ברחוב, אמר לו, קיבל איזה הערה אלוקית, אמר לו, תשמע, אני יודע מה הרפואות שלך, נתן לו דיסק. ואמר לו, מחר אנחנו נדבר. הוא סיפר לי, ככה הוא סיפר לי, זה היה לפני כמה זמן, הוא היה בירושלים. הוא אמר לי, שמעתי דיסק אחד,
אומר, אין פסיכולוגים, אין כדורים, הכל הכל התהפך אצלי לגמרי. זה, מדוע? פעם שמעתי מהרב, הרב יונד שזה שמע, תדעו לכם, היום כל יהודי יושב בבית מול הטלוויזיה ומחכה שמישהו יבוא ידבר איתו קצת דיבורים מרבנו. הוא אמר, לכו לבתים, זה, הם מסכנים, הם שבועים, הם לא יודעים שיש משהו אחר. שומעים חדשות, העולם מתהפך, זה תכף יהיה כוכב, תכף פצצת אטום, ורוסיה תבוא, וזה תבוא. הכל זה סיפורי מעשיות משנים קדמוניות, זה הכל סתם מילתא דשטותא, הכל יושב דברים שבה. סיפורי מעשיות. מה הם רוצים? אז הפעם הרב אמר לי, התקשר אליי, אמר לי, תיסע לכפר יובל, ליד קריאת שמונה. אמרתי, כאילו הסתכל, לא, לא שאלתי אותו, אבל כאילו אמרתי, מה, הרב, הוא ראה שכפר יובל, איך אני עכשיו אגיע לכפר יובל? אמר לי ככה, אמר, יושבים שם יהודים, רואים טלוויזיה, חכים שיבוא אליהם איזה מישהו, רק יחייך עליהם, יגיד להם כמה דימויים של רבנו. את המשיח הבאת עליהם לתוך הבית. החושך של העולם הוא כל כך גדול, אבל זה לטובה. למה זה לטובה? כי דווקא אפשר להאיר את האור של רבנו. ביתרון האור, דווקא בתוך החושך הגדול. לכן, כל מי שיכול לקחת, יש אגדות לפסח, יש את הדיסקים, ואם קשה, אז שכמה יקחו ביחד, לא משנה. אנחנו מצידנו צריכים, בעזרת השם, לזכות להיות כלים וחיילים של רבנו הקדוש. שזה כל האור של הגאולה, יהיה רצון שנזכה לזה.